אהלן שוב. הפעם הפינה מצולמת לראשונה מהקמפוס החדש והמדהים שלנו בהרצליה. היום אני רוצה לדבר איתכם על אקסל אונליין ואופיס אונליין, כחלק מהכלים שאנחנו משדרגים ומשחררים מדי שבוע. אקסל זה אחד הכלים ששינו את פני ההיסטוריה ב-20 השנים האחרונות, כיכולת לנהל נתונים. אקסל אונליין מביא יכולות אחרות שנקרא כולם רואים את אותם ביטים. אם אתם הורים שעובדים עם ילדים, אתם נותנים מטלה בכיתה והילדים מגיעים הביתה ופתאום יש להם גרסה אחרת של אקסל ומשהו לא עובד, או אם אתם מרצים, נותנים לסטודנטים מטלה, או אם אנחנו בעבודה ומקבלים איזה אקסל מלקוח, ופתאום אנחנו רואים אותם גרסאות ויש איזה בעיית תאימות. אקסל אונליין, כולם רואים את אותם ביטים, כלומר, תמיד נעבוד ונראה אותו דבר. כוח מאוד מאוד חזק. תחשיבו אם אתם ארגון שצריך לספק תמיכה, בין אם זה לעובדים שלכם או ללקוחות. הדבר הראשון שמתקשרים תמיד להלפדסק, זה איזו גרסה אתה עובד. אין פה מקום לשאלה הזאת, אנחנו יודעים תמיד איזה גרסה, כי כולם רואים את אותם ביטים, כולם מיושרים תמיד. היכולת הזאת מאפשרת לנו גם price flexibility מאוד מאוד גבוה לארגוני IT. אין צורך להפיץ, אין צורך להתקן, אין צורך להפיץ תיקונים ועדכונים, וכמובן כולם רואים את אותה גרסה כולם, ותמיד, מדי שבוע משתחררת גרסה חדשה. אקסל אונליין מדי שבוע משחררים פיצ'רים חדשים לציבור, ואנחנו מה שנקרא leading innovation with online. קודם כל זה משוחרר לאונליין, אחר כך זה עובר לגרסאות הבאות. אתם בקרוב, אפילו בשבועות הקרובים, תראו יכולות חדשות שמשתחררות, בין אם זה בקונדישנל פורמטינג, יכולות מאוד מאוד יפות. לפני שבוע הכרזנו על כ-240 סוגי דאטה טייפס חדשים, כוללים אסטרונומיה, גיאוגרפיה ומדע, כל מיני תחומים, ושאנחנו הולכים לאורך הנוסחאות המאוד מאוד מפורסם של האקסל, אנחנו יכולים לראות שבקרוב שוב יהיה ממשק חדש לפיתוח נוסחאות. מאוד מאוד שימושי כלפי הלקוחות ובראייה של לקוחות, איך מפתחים נוסחה שיוליך אתכם בצורה מאוד מאוד קלה את התהליך הזה. אקסל אונליין זמין. אם אתם משתמשים באופיס ואם אתם לא משתמשים, מאוד מאוד קל להיכנס אליו, ואני ממליץ בחום לבוא וליהנות מגוון השירותים והחדשנות שמופיעה שם. תודה רבה.